ערב טוב. לשכת מפלגת העבודה החליטה הערב לזרז את המסע ומתן עם מפלגתו של חיים רמון להקמת קואליציה בהסתדרות ולכנס את ועידת ההסתדרות עד 10 ביוני. הלשכה גם החליטה לפעול לביטול ההסכמים במועצות הפועלים בין העבודה לליכוד ולהקים קואליציות עם תנועת רם. כתבנו לענייני מפלגות מנשה רז מוסר כי חיים הברפלד אמר בתגובה להחלטה הזו כי כל עוד אין הסכם קואליציוני ברור לא יימסר השלטון בהסתדרות לסיעתו של רמון. ראש הממשלה מבקש למנות שר בריאות חדש כבר ביום ראשון. מר רבין אומר כי מצבה הקשה של קופת חולים הניע אותו לפעול במהירות בעניין הזה. זו מצוקה גדולה, ואני חושב שזה לא תקין שאני נוסף להיותי ראש ממשלה, שר ביטחון, שר דתות, שר פנים, אהיה גם שר בריאות. ואינני רוצה לפחד בכל המשרדים, למעט רשות הממשלה ושר הביטחון, שאני רואה חשיבות בייחודם באדם אחד. את הנושא של הבריאות הוא הכי דחוף, הוא מחייב איש בפול טיים בתפקיד הזה. סיעת הליכוד הודיעה הערב כי תתנגד לחוק ביטוח בריאות ממלכתי בנוסח פשרת שוחט, שעליו הסכימה היום מפלגת העבודה. כתבתנו קרן נויבך מוסרת כי נראה שחברי הכנסת של הליכוד יתנגדו לחוק שיובא לקריאה שנייה ושלישית בשבוע הבא. מחר בבוקר יוסר הסגר שהוטל על רצועת עזה לאחר הפיגוע ביום שישי שעבר, שנרצחו בשני חיילי צהל משה בוקרה וארז בן ברוך. הסרת הסגר התאפשרה לאחר שהמשטרה הפלסטינית הציבה מחסומים בדרכי הגישה לישראל. יציאת תושבים ערבים מהרצועה הותר על פי המגבלות שהיו לפני הסגר. קצין ונגד מהרבנות הצבאית יודחו ויועמדו לדין בעקבות פרשת החלפת גופותיהם של משה בוקרה וארז בן ברוך. מדובר ברב האוגדה, רב סרן משה גבאי, שיעמוד גם לדין משמעתי, ובמפקד מתקן החללים בתל השומר, רב נגד ישראל הרטמן. לדין גם יועמדו עוד כמה קצינים ונגדים שהיו קשורים לטעות הטראגית. כך הגיב אחיו של משה בוקרה לאחר שנמסרו למשפחה מסקנות ועדת החקירה. דעתנו היא שצהל פעל קייאות והסיק את המסקנות לגבי כל האשימים, ואני מקווה שמקרים כאלה לא יחזרו שוב בשום בית אב בישראל. שר המשטרה משה שחל אומר כי ערפאת יבוא ליריחו ולעזה ב-15 ביוני. הוא הדגיש כי ישראל לא תאפשר לערפאת לבוא לירושלים. ליאסר ערפאת יש מעמד מיוחד. יש מעמד מיוחד. עד כמה שאני מכיר את ההלכות הנימוסים במקרים אלה, אדם שממלא תפקיד מן הסוג הזה שיש לו משמעות מדינית, איננו מבקר בשטחה הריבוני של מדינה אחרת, אלא אם כן קיבל הזמנה. הערב כבר נמסר על עסקה של מכירת נשק ישראלי לבריטניה בעקבות הודעת לונדון על הסרת האמברגו על סחר בנשק עם ישראל. כתבנו המדיני גדי סוכניק מוסר כי לבריטניה ימכרו טילי פופאי מתוצרת רפאל בסך של כ-2 מיליארד לירות סטרלינג. ולפרשת האזנות הסתר, היחידה הארצית לחקר פשעים חמורים מתכוונת להזמין בימים הקרובים לחקירה את בעלי העיתונים ידיעות אחרונות ומעריב, כך מוסרת כתבתנו איילה חסון.